יצרנית הפאות הוותיקה ST פרימיום גאה להשיק את המוצר החדש טופליין. המוצר מתאים במיוחד לנשים שסובלות מדלילות שיער בחלק העליון של הפדחת. טופליין הוא למעשה יחידת שיער אירופאי טבעי, אשר שזורה על רשת מיוחדת שמתחברת לשיער הטבעי באמצעות הלחמה כלילה של חוט פולימר ייחודי, אשר הינו בלעדי ל-ST פרימיום. מבנה הרשת הייחודי מאפשר לקרקפת לנשום, ויחידות השיער מגיעות במגוון אורכים וגוונים שונים, כך שכל אחת תוכל למצוא את יחידת השיער המתאימה לה באופן אישי. הליך הרכבת היחידה אורך עד חצי שעה, ולמעשה לא דורש מהמשתמשת שום טיפול מיוחד פרט לביקור אחת לחודש וחצי עד חודשיים לצורך החלפת חוט הפולימר. עם יחידת השיער ניתן להתנהל באופן חופשי ורגיל לחלוטין ללא הפרעה, לחפוף את הראש, להסתרק, לרחוץ בבריכה או בים, וכן הלאה, ללא כל חשש. בסרטון שלפניכם נדגים כיצד מורכבת יחידת השיער ומשולבת עם השיער הטבעי. לפני התקנת היחידה חשוב להכין את השיער, לחפוף פעמיים ללא מסכות ולייבש היטב. חשוב שהקרקפת תהיה נקייה, לא שומנית, ללא מסכות ואמפולות כדי שלא תיווצר חומציות. כל אלו עלולים לפגוע בטיב החיבור של היחידה לקרקפת. בבואנו להתקין את היחידה, ראשית עלינו למקם את המוצר במקומו, כאשר נוודא שקו הפולימר אחיד עם קו השיער הקדמי של הלקוחה. לאחר שמיקמנו את המוצר ווידאנו היטב את המיקום והכיוון, בעזרת מסרגה או מסרק שפיץ נשלוף את השיער הטבעי של הלקוחה בין חיבורי הרשת, כאשר כמות השיער שנשלוף בין החיבורים תלויה בכמות השיער הקיים ורמת הכיסוי שאנו שואפים להשיג. כפי שניתן לראות, יחידת השיער מאפשרת שילוב יפה וטבעי מאוד עם שיער הלקוחה. את הגוון יש להתאים מראש, ובהתאמה נכונה ניתן לראות שהשיער הטבעי של הלקוחה מסתיר היטב את הרשת. נשתדל לשלב כמה שיותר מהשיער הטבעי של הלקוחה עם יחידת השיער באזור הקדמי של הראש ושל יחידת השיער, על מנת להשיג את התוצאה הטובה ביותר וכיסוי מלא ככל שניתן. שכן אם הרשת עלולה להיראות, הסיכוי הסביר ביותר שזהו האזור בו היא תיראה. חשוב לזכור שמדובר בשיער אירופאי טבעי לחלוטין שאינו עובר עיבוד, ומכאן המראה הטבעי והאיכותי. לאחר ששילבנו את השיער הטבעי של הלקוחה בין החיבורים, מתקבל מראה טבעי ומלא. חשוב לוודא שהיחידה ממוקמת בצורה מסודרת לפני תחילת ההלחמה. מומלץ להבריש את השיער הטבעי מהיחידה המונחת במברשת לפתיחת קשרים, גם לצורך סידור השיער, וכן כדי לוודא שהיחידה לא זזה ממקומה. לשלב הבא של הלחמת היחידה דרושים שני אנשים, אחד לצורך קיבוע היחידה, והשני לצורך הלחמה מדויקת על החיבורים. לצורך מיקום היחידה וקיבוע בצורה טובה ונכונה, נתחיל בהלחמה של 2 נקודות בחלק הקדמי, ועוד הלחמה של 2 נקודות בחלק האחורי, וכן 2 נקודות בכל צד. לצורך ההלחמה, נשחיל קצבת שיער קטנה דרך חוט הפולימר, ולאחר מכן, בעזרת המסרגה, נלפף את קצבת השיער בסיבוב נוסף, כך שנוצר ליפוף מלא של קצבת השיער מסביב לחוט הפולימר. כעת ניקח קליפס מתכת קטן ונחצוץ בעזרתו בין אור הקרקפת לבין המוצר, כדי להימנע מסכנה של גרימת כווייה ללקוחה בעת ההלחמה. את ההלחמה נבצע בצורה אנכית לקרקפת. חשוב לעבוד עם המלחם בזהירות שלא ייגע ברשת עם השיער. הלחמה ישירה על הרשת עלולה לקרוע אותה. בנקודה הבאה נחזור שוב על הפעולה. לאחר הלחמת 2 נקודות מקדימה, נלחים 2 נקודות מאחור באותה הצורה, וכן את 2 הנקודות בצדדים. ניקח קצבת שיער קטנה, נשחיל את המסרגה בין הרשת לפולימר, ושוב נמשוך חזרה החוצה קצבת שיער קטנה. שוב נכניס את המסרגה בין יחידת השיער לרשת, נעשה קשר קטן, וכך נוצר קשר מסביב לפולימר. בארבעת הנקודות הראשונות, 2 הקדמיות וה2 האחוריות, העוזר יקבע את היחידה על הראש, ונדאג שהיחידה לא תהיה מתוחה מדי. אפשר אפילו להרחיק את הרשת עם האצבע כלפי מעלה.
לאחר שיש 4 חיבורים מולחמים, רק אז ניתן למתוח את היחידה ולהלחים את שאר הנקודות, כאשר היא מתוחה לחלוטין. נלחים עבור כל חיבור יחידת שיער בין 15 ל-20 נקודות הלחמה, כאשר את החיבורים האחרונים ניתן כבר לעשות לבד. לאחר סיום הלחמת כל הנקודות, מברישים את היחידה עם השיער הטבעי כדי לייצב אותה, בעזרת מברשת חצי מעוגלת להתרת קשרים. לבסוף, לצורך קבלת מראה אחיד, נתעכב על שלב התספורת, על מנת לוודא שיחידת השיער מתאימה באורכה ובצורתה לשיער הטבעי. כעת לפניכם המראה הסופי. תודה שצפיתם. אסתי פרימיום.